טוב, אז אנחנו נתחיל את ההרצאה. אני מקווה שאנשים יצטרפו בהמשך. אנחנו בעצם מדברים היום על כל השיקולים המאוד מאוד משמעותיים של איך לבחור גן או מטפלת, כאשר זה בעצם, בלי להגזים, אחת ההחלטות הכי חשובות בחיים שלנו, לפחות בחיים של הילדים שלנו בשנים הראשונות. זו החלטה שהיא באמת מלווה בהרבה מאוד דילמות, הרבה מאוד התלבטויות, לא מעט רגשות אשם, אם אפשר לומר ככה. אנחנו לא נדבר פה בהרצאה על העדיפות למסגרת כזאת או אחרת, מבחינת האם עדיפה מטפלת פרטית או מסגרת קבוצתית, אלא נתמקד באמת בקריטריונים, כמו שבאמת נשאלתי, למה לשים לב, מהם הקווים האדומים, מה לשים לב כשאנחנו בוחנים, מראיינים מטפלת או בוחרים גן. ואני אתחיל מהמצגת שאני רוצה קודם כל לשתף. המצגת שלמעשה תלווה אותנו במשך ההרצאה, ואיך אנחנו בוחרים באמת את הגן ואת המעון, ומהם הדברים החשובים לשים לב אליהם. כמו שאמרנו קודם, בעצם שוב זאת ההחלטה הכי חשובה בחיים שלנו, ואנחנו באמת רוצים אה, שהמסגרת תהיה תואמת גם מבחינת בטיחות, וגם מבחינת הערכים שאנחנו רוצים להקנות לילדים שלנו, ולדעת שהגורם ששומר על היקר לנו מכל זה גורם מוסמך, זה גורם שיש לו אחריות, זה גורם מומלץ. ואני אמשיך מיד לסוגיה שאני לא יודעת אם אני התלבטתי אם לשים את זה בהתחלה של ההרצאה או בסוף של ההרצאה, אבל החלטתי דווקא מה שנקרא לתקוע את זה, כן, כבר בהתחלה, את שאלת מצלמות המעקב. אז כמו שאנחנו רואים, בעצם אנחנו יודעים היום שזה מאוד מאוד מקובל לשים מצלמות מעקב, בין אם מדובר בלרשת את הבית במצלמות, או כשיש לנו מטפלת שמגיעה אלינו הביתה, או לרשום את התינוק או התינוקת שלנו למעון שהוא עם מצלמות. אז כמובן שזה מאוד כדאי ומאוד נחמד ומאוד רצוי. אם יש לנו מטפלת, אז אנחנו צריכים לידע אותה שזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות. דווקא אני חושבת שהמטפלת שיודעת שצופים בה, הרי בסופו של דבר זה לא נועד מאיזושהי סקרנות או חס וחלילה לתפוס אותה במשהו שאנחנו חושדים. להפך, מוטב שהגננת תדע מראש, סליחה, שהמטפלת תדע מראש שיש מצלמות, ואנחנו רוצים לראות גם איך היא מגיבה. אם היא מגיבה, אין לי שום בעיה, אני מכבדת את זה, זה בסדר גמור, אין לי מה להסתיר, אז הכל נעשה בפתיחות והכל נעשה בשקיפות. כמובן שגן שבו מותקנות מצלמות זה גן שהאג'נדה שלו מראש היא כזאת, אג'נדה של פתיחות, אג'נדה שמאפשרת להורים להיכנס בכל רגע נתון לאפליקציה ולהסתכל על התפקוד של הילדים שלהם בגן, לראות את התפקוד של הגננות בכל מיני סיטואציות, וזה כמובן מאוד מאוד מרגיע. עדיין לא כל גן יש בו מצלמות, לא כל גן מאפשר את זה, ויש גם אג'נדה שלמה של מטפלות ובעלות גנים שבעצם באות ואומרות שזה יכול להפריע לעבודה של הצוות. אז לשיקולכם העניין הזה, זה באמת עניין של החלטה. אחרי שאנחנו הסרנו את המשוכה, את הסוגיה הזאת של מצלמות המעקב, אנחנו ניכנס בעצם לעומק לכל השאלות של מה לבדוק ואיך צריך לבדוק. ובאמת הדבר הראשון זה באמת הסינון הראשוני, בין אם מדובר במטפלת פרטית ובין אם מדובר בגן. הדבר הראשון שאנחנו מחפשים זה כמובן המלצות. ואם אנחנו הגענו דרך איזושהי מודעה
או שמי שהמליץ לנו הוא לא מכיר באופן ישיר את הגן, או שהיה הילד או הילדה שלו בעבר בגן ולא כרגע נמצאים בגן. אז אם אתם באים אל הגן או פונים אל המטפלת בראיון ומבקשים המלצות, המלצות שהמטפלת עצמה מראה לכם, גם אם היא נותנת מספרי טלפון של אנשים לדבר איתם, זה טיפה פחות מרשים, כי היא בעצם תבחר מראש את אותן המלצות שהן אלה שהמליצו עליה הכי טוב, את האנשים שהלך איתם הכי טוב והיא טיפלה והיו הכי מרוצים ממנה. אותו דבר גנים, ולכן המלצות זה הדבר הראשוני. אנחנו נבחר מקום ונלך לבדוק אותו לפי המלצות, אבל כמובן שזאת לא הדרך לקבל החלטה ולהגיד הנה שכנה שלי ממליצה, אז אני פשוט ארשום לגן שהשכנה שלי היא ממליצה. ובאמת יש פה גם את העניין שכשאתם מדברים עם הממליצים, תנסו לדבר איתם ולראות האם השקפת העולם שלהם תואמת את השקפת העולם שלכם, והאם הדברים שלהם חשובים זה באמת הדברים שחשובים לכם. יש כל משפחה יש לה את האג'נדות שלה ואת הדברים שחשובים לה יותר או פחות. עוד דבר בסינון הראשוני זה בעצם המאפיין של המטפלת או המטפלות עצמן, הניסיון שיש, ההכשרה שיש. ניסיון יכול להיות, והכשרה, היום יש כל מיני קורסים, כל מיני תעודות, חוץ מאשר כמובן קורסי החייאה או עזרה ראשונה או דברים בסגנון הזה, שזה פשוט תעודות שהיא מציגה לכם. כמובן שאם זאת מטפלת פרטית אז מאוד מאוד רצוי גם לבדוק מה שתראה לכם את תעודת הזהות שלה, כדי לראות שאין איזה בכל זאת משהו מוזר. דברים שאפשר לבחון אותם באופן קונקרטי לגבי מטפלת פרטית או מטפלת יחידה במשפחתון קטן. לפעמים יש מטפלת אחת שמטפלת ב3-4 תינוקות והיא לבד, אז מאוד מאוד חשוב במקרה הזה לשים לב לשאלות של זמינות, גמישות, מצב משפחתי. למשל אם תנסו לחשוב על הסיטואציות שבהן יש משהו שיכול לגרום לה לא להיות זמינה, מה שמשאיר אתכם בעצם עם הילד או הילדה בבית בלי יכולת להביא למשפחתון או בלי להשאיר עם מטפלת. אז תנסו לראות את העניין הזה של הגמישות. ויש עוד שאלה מאוד מאוד לא נעימה, מאוד מאוד לברר אותה בעדינות, אבל היא מאוד מאוד מומלצת, וזה המצב הבריאותי. שוב, בעיקר כשמדובר על מטפלת של 1:1, 1:2, או משפחתון קטן, כשיש מבוגר אחד שהוא המבוגר או היחיד או לפעמים העיקרי, לוודא את הסוגיה של הבריאות. אם למטפלת יש כל מיני קשיים בריאותיים, לא עלינו, או שהיא נאלצת להיעדר הרבה לצורך איזה שהן בדיקות, זה כמובן מוריד מהזמינות שלה, וזה גם מוריד מהפניות אפילו הפיזית והרגשית שלה לטפל בילדים. אז תנסו לשים לב לעניין של הבריאות, למרות שזה מאוד לא נעים לברר את זה, אבל תנסו לברר את זה או באופן ישיר, בסדר, לנסות או להתרשם או לשאול, או במידה ואתם מכירים מישהו שמכיר אותה, או זה משהו שאפשר לשאול את הממליצים, האם באמת היא בקו הבריאות. אחרי שאנחנו עשינו את הסינון הראשוני, כל הסינון הראשוני הזה, אנחנו עושים אותו בעצם בלי הנוכחות של הילד בהכרח. יכול להיות שאנחנו ניקח איתנו את הילד או הילדה לבירור הראשוני. הבירור הראשוני יכול להיות אפילו טלפוני או פגישה. לאחרי הסינון הזה אנחנו צריכים לעבור לשלב שבו יש לנו פגישה עם הילד או הילדה. גם אם זה גן, רצוי כן לבוא עם הילד או הילדה וקצת לחכות וקצת לראות איך מתקבל או מתייחס צוות הגן לילד או לילדה שבאים לבדוק בעצם את המועמדות שלהם להיכנס לגן. אז אם מדובר באמת על מטפלת פרטית, אז והיא מגיעה אליכם לראיון, אז מדובר על באמת ליזום פגישה שנייה שתוקדש לנוכחות בעצם עם הילד,
משחק עם הילד, כל מיני דברים שכתובים כאן, איך המטפלת מגיבה לילד גם במצבים של בכי, של אי נוחות, של ביישנות. איך נראה לכם האינטראקציה להסתכל? האם המטפלת, זה כבר עניין של יכולות פיזיות, האם המטפלת מתכופפת לילד, מציעה משהו לילד, האם המטפלת היא בתוך צוות בגן, אז ואתם מגיעים עם הילד הזה, אם יש התייחסות אל הילד, הסתכלות לילד, אולי מוצאים את הילד נניח מהעגלה, אולי מראים, אולי התינוק עלייך, אבל קצת מתייחסים לילד, אז הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים. במידה ומדובר במטפלת פרטית, אז כמובן שרצוי לעשות ממש איזשהו מפגש של סימולציה יותר ברור, שבו אנחנו באמת עומדים מהצד, פחות מתערבים ורואים איך היא מגיבה בכל מיני סיטואציות, בעיקר איך היא מגיבה אם יש בכי, אם יש איזושהי הסתייגות מצד התינוק, אם היא מחבקת, האם היא מרגיעה, האם היא משדרת ביטחון, רוגע, לא מתחמקת מהעניין, בסדר, וכן מנסה להתמודד. אז זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אחרי האינטראקציה הזאת אנחנו בעצם מתרשמים, כדאי שהאינטראקציה הזאת שבה אנחנו רואים את התינוק יחד עם הצוות, או את התינוק יחד עם המטפלת, כדאי שיהיו אולי שני אנשים שיצפו, אם זה יכול להיות שזה שני ההורים או אחד ההורים סבא וסבתא או מישהו נוסף, כדי שאחר כך אנחנו נוכל להחליף רשמים ולראות איך באמת לדעתנו הייתה האינטראקציה הזאת, הסימולציה הקצרה הזאת. דברים נוספים שכדאי לשים לב אליהם, ועכשיו אני בעצם עוברת לממש איזה שהם קריטריונים ברורים. הדברים, בסוף ההרצאה אני אשמח לשלוח בקבוצה גם את הדברים כתובים. למעשה כל מיני דברים שקשורים לכמות ואיכות המטפלות במסגרת, כאשר יש איזה שהם קריטריונים, כמה ילדים יש על כל מטפלת, אז עד גיל שנה מקסימום 6 ילדים פר מטפלת, כמובן שעדיף שיהיו 4, כן? אחרי גיל שנה אולי מטפלת 1 ל8 או 9, שוב עדיף שיהיה 1 ל6 או ל7, אבל זה המקסימום. ואחרי גיל 2, מכיוון שהילדים כבר ככה מתרוצצים וקצת יותר עצמאים והכל, אז כמות המטפלות בדרך כלל יורדת. דיברתי גם קודם על העניין של הדרכה בעזרה ראשונה, בטיחות, לברר את הדברים האלה. היום מצופה מגנים שהגננות כן יעברו הדרכה, שבגן יהיה ציוד אם צריך, שיהיה כפתור מצוקה, בסדר, זה בגנים, כדי שיהיה חס וחלילה משהו אז מיד יגיע צוות, ואם זאת גננת פרטית, מטפלת פרטית, אז כמובן שהיא יודעת מה לעשות. קצת לצפות בגן. כשאנחנו מסתכלים בעצם על ההתנהלות של הגן, אז אני הייתי צופה בזמן החתלה, אוקיי? להסתכל ולראות איך מחתלים, אם זה ילד אחר, אם זה כמובן, אם זאת מטפלת פרטית, אז אולי במסגרת האינטראקציה כשבאים, שהיא מגיעה להיפגש עם התינוק או התינוקת, אולי אפילו לבקש ממנה להחליף חיתול פעם אחת, אולי להשתתף איתנו בארוחה שמאכילים את התינוק או התינוקת, וכמובן שאם אנחנו צופים בגן אז לשים לב האם יש הקפדה על זהירות, האם יש חיטוי, בסדר, חיטוי של המשטח שעליו מחליפים, אם זו מסגרת קבוצתית, אז אחד המקומות הבאמת המזוהמים בגן זה המשטח החתלה, שטיפת ידיים, האם בעצם, וכמובן אותו דבר לגבי האכלה, האם התהליך של האכלה הוא עם סבלנות, האם יש איזושהי זהירות בזמן האכלה, האם באופן כללי, האם מוצא חן בעיניכם האווירה שמתקיימת בזמן הטיפול בילדים.
אנחנו עוברים הלאה להסתכל באמת על הבטיחות מדגש של חס וחלילה סיכון. אז קודם כל יש לנו את הפנים של הגן ואת החוץ של הגן. יש לנו לשים לב לכל מיני דברים שקשורים שהגן באמת סגור ואי אפשר לצאת, ושהרהיטים הם בטיחותיים, ושהצעצועים בטיחותיים, ושאין גישה למטבח, ואיך מתבצע חימום. זה בתוך הגן. ומחוץ לגן לגבי החצר, תצאו לחצר, תסתכלו, תבדקו מה המצב של החצר, האם יש איזה שהם מקומות פחות בטיחותיים, מה המגוון של הצעצועים והמתקנים, מה השלמות שלהם, מה המצב שלהם. אם אתם באים לבחון גן ואתם רואים שיש ילדים בגן ויש אינטראקציה, אז תהיו שם איזשהו פרק זמן ותבדקו ותסתכלו האם נראה לכם שהילדים לא מסתכנים ומסתובבים בגן בצורה בטוחה. עוד שאלה קשורה כמובן לכל מה שקשור לחומרי ניקוי או דברים מסוכנים, איפה הם נעולים, איך הם נעולים, למי יש גישה לשם, האם זה אה, פתוח בחלק מהזמן או לא פתוח, לבדוק את הדברים האלה. בהמשך כמובן אנחנו נרצה לבדוק את השירותים ואת המטבח, גם בדגש על בטיחות, גם בדגש על בריאות, וכמו שכתבתי כאן, הריח לא משקר, אוקיי? הדבר אולי הראשון שאני זוכרת כשאני נכנסתי לבדוק גנים לילדים שלי, זה הריח, אוקיי? אולי הייתי צריכה להגיד את זה בתחילת ההרצאה. אלא נכנסים לגן, איזה ריח פוגש אותנו. אם זה ריח לא נעים, אני אומרת שבגדול זה מאוד מאוד חשוד, משהו שם לא, או שהאוכל לא נעים, או שמשהו שם לא בסדר, פחות, אוקיי? כמובן ששוב, לבדוק את העניין של הניקיון, העניין של הבטיחות, העניין של הגישה של הילדים למטבח, מצב הניקיון, פינת ההחתלה. דבר נוסף זה סביבת השינה. יש לנו, אני אדבר על שינה עוד מעט עוד קצת, אבל עקרונית יש לנו את הסוגיה של הבטיחות. בגדול, תינוקות קטנים, כלומר עד גיל שנה, שנה וקצת, אמורים לישון בלולים, לא בפופים, כי פוף הוא לא בטוח, אוקיי? פוף זה, התינוק שוקע בתוך הפוף, וזה לא בטיחותי. ולילדים הגדולים יותר לינה על מזרונים שגם היא בטיחותית. גם פה כמובן תסתכלו על המצב של הלולים מבחינת הניקיון, מבחינת השלמות שלהם, המצב של המזרונים, המצב הכללי של הרצפה, האם בעצם יש לנו מקום לחשוב שזה אולי פחות נקי, אז זה גם, או פחות שלם, גם יכול להיות לא בטיחותי, אז כמובן שזה סיבה לפסול. לגבי התנאים עצמם של השינה, חוץ מהעניין של המצב עצמו של הלולים והמזרונים, יש עוד כמה דגשים חשובים. בראש ובראשונה, החלל של השינה. האם יש חלל שינה נפרד, שקט, בלי הפרעות? ופה באמת ישנה שאלה כזאת. קודם כל, עד גיל מסוים, זה תלוי מה הגילאים שיש בגן, עד גיל מסוים ילדים, כמובן גיל שנה, שנה וקצת, ישנים, אמורים לישון פעמיים ביום. יש גנים שיאפשרו שתי תנומות בחלל שהוא מותאם לשינה ומיוחד לשינה. יש גנים שהם יותר באוריינטציה של תנומה אחת גדולה ארוכה בצהריים עם כן חלל נפרד ותנאים נפרדים, אבל התנומה של הבוקר זה מה שיוצא אני מרוצה, ואין כל כך תנאים לשינה. אז זה תלוי כמובן מה הגיל של הילד. אני חושבת שאם רושמים תינוק לתינוקיה לגיל צעיר, כן רצוי שגם שינה בבוקר תהיה בתוך חלל שהוא מיוחד לשינה. עכשיו, בדרך כלל מפאת חוסר מקום בגנים, זה לא שיש חלל נפרד שהוא לשינה כל הזמן וחלל נפרד שהוא למשחק ולאכילה, אלא שבעצם משנים את הייעוד של החלל לפי השעה, וזה בסדר, עקרונית. אם בשעה, לדוגמה, יש שינה בשעה
9 בבוקר ושינה בשעה 1 בצהריים, נגיד, אז לקראת השעה 9 בעצם מפנים את החלל, מסדרים בו את הלולים והמזרונים, סוגרים את נניח תריסים או מה שזה לא יהיה, וזה משמש כחלל שינה. אחרי שהילדים ישנים, תנומת בוקר היא בדרך כלל יותר קצרה, נניח מהירים את כולם, משנים את הייעוד של החלל, מסדרים אותו כך שיהיה חלל למשחק, ומארגנים אותו שוב לצהריים כחלל שינה, זה גם בסדר. אם בצורה יעילה ונכונה, מסדרים את הייעוד של אותו חלל, זה בסדר, אבל כן רצוי שיהיה תנאים טובים ונוחים ונעימים לשינה. עוד דבר מאוד חשוב בנושא של השינה, שאני שוב נתקלת בזה הרבה מאוד בקליניקה שלי, זה הקושי, הסוגיה של שתיית בקבוק במיטה, שזה כמובן אסור לפי הנחיות משרד הבריאות, אבל יש את זה בהרבה מאוד גנים שנותנים את הבקבוק בלול או בשכיבה. זה מסוכן, ממש לשאול על זה באופן מפורש, בסדר? אחרי שדיברנו על השינה, הגיעה התורה של התזונה, קצת יותר להתעמק. ושוב, בעניין של התזונה, קודם כל, אם יש לכם מטפלת פרטית, אחד הדברים לשאול זה כמובן מי יכין את המזון, ההכנה של המזון זה לא רק הבישול, זה גם החימום והמעיכה וההגשה של המזון, האם המטפלת מבשלת או לא מבשלת, איזה דגשים אתם רוצים לתת לה, או שהיא לא מבשלת, זה דברים שכדאי לסגור אותם מההתחלה. לגבי גן, אז כמובן מי מכין את המזון, אם המזון בגן, בעצם מכינים אותו בגן עצמו, וזה לא איזשהו קייטרינג או גורם חיצוני או משהו כזה, אז להסתכל, לראות על תהליך ההכנה עצמו, האם זה נראה לכם נקי, האם זה נראה לכם אסתטי, לשאול מה כולל התפריט, לבקש לראות תפריט, לראות דוגמה של מאכלים, לטעום אותם, בסדר, האם זה נראה לכם מתאים לגיל, לא מתאים לגיל. ויש גם עוד איזושהי סוגיה מאוד מאוד חשובה, וזה האם תנסו לברר האם הגישה הכללית בגן מעודדת אכילת מוצקים או מסתמכת על תמ"ל. למה הכוונה? הכוונה היא שתראו מעל גיל, בוא נאמר חצי שנה, 9 חודשים, שנה, אנחנו מצפים שהתזונה של התינוקות תהיה מורכבת יותר ויותר ממוצקים, עד מוצקים באופן בלעדי. אבל יש גנים שבהם יש איזושהי נטייה פחות לשים דגש על העניין הזה. דרך אגב, לא רק גנים, זה גם מטפלת. זאת שאלה שרלוונטית גם למטפלת. אם המטפלת לא מספיק מקנה לתינוק הרגלים של אכילת מוצקים, זה בעייתי. אם היא מסתמכת על התמ"ל כהשלמה כל הזמן של התזונה, ובסוף יוצא שהתינוק פחות רוכש אכילת מוצקים ויותר אוכל תמ"ל, זה חבל. אז כן לשים דגש על העניין הזה. ויש כאן עוד שאלה שהיא אולי פחות רלוונטית לתינוקות הקטנים, אבל היא רלוונטית מעל גיל שנה פלוס, וגם רלוונטית למטפלת. כל הסוגיה של האוכל הלא מזין, ממתקים, חטיפים, כל מיני דברים כאלה, מה המדיניות? אם זאת מטפלת, אז אתם פשוט צריכים להגיד לה מה המדיניות שלכם, אם אתם אוסרים לגמרי או מותר קצת או מותר בהזדמנויות מסוימות. ולגבי גן, עוד פעם לשאול האם יש גנים שבהם כל ילד שבוכה מקבל ביסקוויט כדי להירגע. בסדר? אני נותנת את זה כדוגמה כזאת, היא קצת קיצונית, אני יודעת שזה קיים, בסדר? אז לשים לב לדבר הזה. אפרופו ביסקוויטים, גם בתוך תפריט ובתוך הרכב של מזון, אני יודעת שיש גנים שבהם בתוך הפירות התכונים, מה שנותנים בבוקר, יש 70% ביסקוויטים ו30% פרי. אז לשים לב גם לעניין הזה, האם הם מוסיפים פחמימות ממותקות, כן, למיניהם לתוך מזון טחון, שאנחנו כמובן מעדיפים שזה בכלל לא יהיה. אוקיי? ואותו דבר לגבי המדיניות שקשורה לדברי מתיקה.
ולמעשה אחרי שדיברנו באמת גם על השינה וגם על התזונה, נשאר לנו הצלע השלישית, וזה הקשר האנושי. הקשר האנושי הוא אולי הדבר הכי הכי חשוב, ואת זה הכי קשה לשים את האצבע ולתת קריטריונים ברורים. אבל פה התפקיד של הבטן שלכם, של תחושת הבטן שלכם. קודם כל, אחת השאלות היותר ברורות זה האם יש דמות קבועה שנמצאת עם הילדים לאורך כל היום. זו שאלה שקשורה לגן, שזה בעצם קשור, תנסו לברר עד כמה יש תחלופה של המטפלות הזוטרות, כן, בצוות. עד כמה ישנה תחלופה, כמה שפחות תחלופה זה עדיף. הדברים שאנחנו מקשיבים מבחוץ, לפני שאנחנו נכנסים לגן, זה באמת איך הצוות מדבר עם הילדים, איך מגיבים לבכי, לקונפליקטים, מחבקים את הילדים, מרחיקים ילדים שאולי אחד מהשני, שאולי רבים על איזה צעצוע. זה דבר אחד. ודבר לא פחות חשוב, שפה אתם באמת צריכים ממש להפעיל רדאר, האם נשות הצוות מסתדרות אחת עם השנייה, או שיש ביניהן מתח. זה בעצם מאוד מאוד משמעותי לדעת שהצוות של הגן מסתדרים אחד עם השני, שיש כבוד הדדי, שיש קבלה, שאין איזה שהן התפרצויות, רמיזות, כל מיני טינה, כי הדברים האלה בסופו של דבר מגיעים לילדים. אז ממש ממש חשוב שתשימו לב שיש, אני אגיד את זה בצורה קצת רומנטית, הרמוניה בתוך הצוות של הגן. עכשיו, דברים שקשורים למטפלת, באותה מידה כמו עם בוא נגיד הגננת הראשית בגן, זה איך התקשורת איתכם. כשאתם באים לגן ואתם באים לבחון את הגן, ובאתם פעם ראשונה ובאתם פעם שנייה, התעניינתם, הקשתם, שאלתם שאלות, האם טון הדיבור היה טון דיבור נעים, סבלני, מזמין, קשוב, או שאולי קצת מזלזל וקצת מתנשא וקצת מבטל? אם אתם מרגישים לא נעים, משהו לא נעים לכם באופן שבו מדברים איתכם, אל תגידו אני הורה בלי ניסיון, והיא יש לה את הזכות להתנשא מעליי ולבטל ולהגיד אל תדאגי, ברור וברור אוקיי? אם אתם מרגישים אם זה לא נעים, יכול להיות שזה יהיה לכם פחות נעים, כי אם אתם שולחים, אם אתם לוקחים מטפלת לפרק זמן ממושך של חודשים או שנה או יותר, או שולחים את הילד לגן לחודשים או שנה או יותר, זה בן אדם שבאופן קבוע מתקבע היחס המסוים, אז עדיף לוותר במקרים שבהם אתם מרגישים אי נוחות, גם אם אתם לא יודעים לשים את האצבע בדיוק. אני הייתי שמה את הדגש על ההבדל בין גננת או מטפלת נחמדה לגננת או מטפלת שמנסה להתנחמד. בסדר, מנסה להתחנף, מנסה להתנהג איתכם בצורה שאולי מרגישה לכם מלאכותית או צבועה, מנסה גננת או מטפלת שמנסה קצת למרוח אתכם. אז הדברים האלה באמת כדאי לשים לב. גם אם אתם לא יודעים לשים את האצבע ולהגיד שבסך הכל נראה שלפי כל הקריטריונים היבשים הגן הוא בטיחותי והמזון והכל והשינה וזה הכל עונה על הקריטריונים, אבל אם יש משהו ביחס שפחות נראה לכם, יכול להיות שכדאי לא ללכת לגן הזה. סוגיה נוספת שיש, רגע, יש סוגיה של ההסתגלות, כאשר בעצם התהליך עצמו של ההסתגלות, תשאלו על זה כמה מילים. בעיקרון אין פה נכון או לא נכון, כל משפחה, כל ילד יש לו גם את קצב ההסתגלות שלו וגם את העדפה של ההורים איך לעשות את ההסתגלות. האם ההסתגלות היא מאוד מאוד הדרגתית,
שעה ביום במשך כמה ימים, ואז עוד 3 שעות, ואז עם שינה, בהתחלה בלי שינה, ואז עם שינה. יכול להיות שרוצים משהו מאוד מאוד הדרגתי, יכול להיות שההורים יעדיפו שזה לא יהיה הדרגתי, כי בסך הכל הם רוצים תוך פחות משבוע כבר להגיע ליום מלא, וזה בסדר גמור. אז מאוד מאוד חשוב לתאם ציפיות מול הגן בעניין הזה, וגם לשאול מה המדיניות לגבי תהליך הפרידה. יש תהליך פרידה שהוא יותר מתון ויותר הדרגתי ומתאים להורים מסוימים שיעדיפו להישאר עם הילד כמה שיותר, ובהתאם לרוגע של התינוק או הילד אז רק לצאת מהגן, או לחלופין זה גם יכול להיות קושי של פרידה כאשר מגיעה מטפלת. ויש בעצם את השאלה של ההתמודדות עם הבכי, האם צוות הגן או המטפלת נוטים להתקשר להורים במהלך היום, לבוא לקחת מהגן, הילדה מאוד מאוד בוכה, תבואו תיקחו אותה, או לא עושים את זה, בסדר? אז לבוא ולראות מה מתאים לכם, תנסו לחשוב, האם אתם כן הורים שרוצים על כל דבר קטן, תודיעי לי אני אבוא לקחת, אני רוצה להיות עם יד על הדופק ואני רוצה שכן תודיעו לי, או להפך, אני מעדיפה שהילדה תסתגל ותסתדר ושאתם תדעו להתמודד. בסדר? אז זה משהו שכדאי לקחת אותו בחשבון. הנושא הבא הוא משיק כבר לנושא שאנחנו פחות דיברנו עליו כאן, וזה העניין של חוזה. חוזה חותמים גם עם מטפלת פרטית וגם עם גן, ובתוך החוזה שאני לא נכנסתי אליו של כל מיני תנאים וחופשות ותשלומים כאלה ואחרים, דברים שהם במסגרת החוק, אנחנו רוצים לברר את כל הנושא של מחלות, גם אם זה מחלה של הילד או הילדה שלנו, מחלה או תסמינים שישנם אצל ילדים אחרים תחת ההשגחה של המטפלת או הגן, וכמובן המחלה וההיעדרות של הגננת או של המטפלות עצמן. אוקיי? אז באמת אנחנו רוצים לדעת איך נוהגים כשמתפתחים תסמינים של מחלה במהלך היום. כמובן אמורים להודיע לכם. לגבי מתן תרופה, יש משפחות שיעדיפו שיתנו תרופה ברגע שעולה החום, ויש הורים שיגידו לא, אני לא רוצה תרופה, אני רוצה ללכת ולקחת את הילד מיד, או מה שמתאים לכם. לגבי העניין של תסמיני מחלה כשמגיעים בבוקר לגן, יש גנים, והאמת היא שיש לזה עדיפות, שישימו לב לתסמינים כאלה ויגידו להורים לקחת את הילד כדי שלא תהיה הדבקה בגן. האם, וכנ"ל הקפדה להחזיר את הילדים רק אחרי החלמה של כמה ימים. זה דברים שהם יכולים להציק לנו ההורים, אם אנחנו כן היינו רוצים בכנות כן לשלוח לגן, גם אם התסמינים הם קלים, כנראה זה כלום, זה רק קצת נזלת והכל. מצד שני, בגלל שבאמת בשנה הראשונה בגן, אנחנו יודעים את זה, יש לנו תחלואה מאוד גבוהה, אולי היינו רוצים שהגן כן ישים לב, וגם ילדים אחרים, נשים לב שילדים אחרים אינם חולים, כדי שלא תהיה הדבקה ושלא ישלחו ילדים חולים לגן. זאת אומרת, האם הגן כן מציב את העניין של המצב הבריאותי של הילדים בבוקר כתנאי האם להיכנס לגן או לא להיכנס לגן, האם זה חשוב. לגבי הגעה של צוות חולה לעבודה, עוד פעם, זאת תחלואה, זאת הדבקה, וגם השאלה היא האם יש גיבוי לגננת שחולה, מה עושים, בסדר, מה הסיטואציה. זה קצת מתכתב עם העניין של תחלופת גננות, כי מצד אחד יש לנו גננת שחולה ולא מגיעה, אז כמה ישנה תחלופה כדי שיהיה לתינוק או לתינוקת איזושהי דמות קבועה שנמצאת בגן. אז שוב, זה באמת שאלה, אבל חשוב לברר שיש בגן גיבוי. הדברים האלה כמובן הם במצב שבו יש לנו מטפלת פרטית, והמטפלת הפרטית היא חולה, אז אין לנו בעצם שום פתרון, פרט לזה שהיא לא מגיעה לעבודה, אז אנחנו נשארים עם הילד או הילדה בבית. בעצם לסיכום ההרצאה הזאת, אני מאוד מאוד מקווה שקיבלתם
מספיק כלים וכיוונים מה לבדוק ולמה לשים לב כשאנחנו בעצם מחפשים גן או מטפלת. וכמו שהבטחתי, אתם תקבלו גם את המצגת כקובץ בקבוצה כדי שתוכלו להיעזר בזה ולחזור לזה ולשים לב לדגשים האלה כשאתם מחפשים גן או מטפלת. המלצה לסיום שהיא מאוד מאוד חשובה, גם אם יש מטפלת וגם אם יש גן, זה לבקש לקבל בסוף כל יום דיווח כתוב על השינה, כמה שינה והירדמות וכמה זמן כמה זמן נמשכה השינה, דיווח על אכילה, כמה הילד או הילדה אכלו, מה הם אכלו, כמה מהבקבוקים, כמה בעצם אוכל מוצק, כמה אכלו, לדווח על מקרים חריגים, אם זה תינוקות קטנים אז אולי גם לדווח על יציאות, אם יש שאלה קצת על קקי, על אין קקי, אולי עצירות, דברים כאלה, לשים לב לבקש דיווחים. עכשיו לסיום יש עוד טיפ אחד שחשבתי עליו ושיכול להיות רלוונטי, קשור גם למטפלת וגם לצוות גן, וזה אצל התינוקות הקטנים והאימהות ששואבות חלב אם, האם המטפלת יודעת להתמודד עם חלב אם ולהגיש אותו בצורה נכונה, אם זה להפשיר, אם זה טיפה לחמם, אם זה לדעת איך להתעסק עם כל מה שקשור למתן חלב שאוב, וכנ"ל לגבי צוות הגן. זאת אומרת שאימהות ששואבות חלב וחשוב להם שהתינוק או התינוקת יקבלו חלב אם ולא תמל, או בעיקר חלב אם ופחות תמל, לתת את הדגש הזה לגן ולראות איך צוות הגן מגיב ומכבד את הבקשה הזאת ואת השימוש בחלב אם. אני נזכרתי בזה עכשיו דווקא לאור איזשהו סיפור שסיפרו לי באמת בשבוע שעבר, שבאמת איזשהו גן פשוט לא כל כך כיבדו את כל ההתמודדות הזאת עם חלב אם, שזה טיפה יותר מורכב, וזה מאוד מאוד חבל כי זה לא תואם את הציפיות של ההורים במקרה ההוא. אז זה עוד משהו חשוב, העניין הזה של חלב אם. מעבר לזה, בעיקרון שוב, אל תתביישו לבחון, בעצם תראו לצוות של הגן שאתם הורים אכפתיים, שאתם הורים ערניים, שיש לכם מודעות ברורה לצרכים של הילדים שלכם. ושוב, השקופית שהייתה אמורה להיות כאן ואני החלטתי לשים אותה בהתחלה, השקופית של מצלמות המעקב, יכול להיות שבסופו של דבר זה משהו שיכול לתת לכם הכי הרבה ביטחון. אז אני רוצה להגיד לכם באמת תודה רבה. אני יודעת שחלק מהאנשים באמת נכחו בהרצאה עצמה וחלק ירצו לצפות בהקלטה. אני אודיע מתי היא תהיה זמינה בימים הקרובים, ותודה רבה לכם ובהצלחה בבחירות שלכם. אני אשמח לענות על שאלות באופן פרטי. אני יודעת שהייתה שאלה לגבי הגיל של המטפלת. אני אתייחס לזה, אני חושבת בקבוצה, כי באופן עקרוני אני חושבת שהגיל של המטפלת לאור כל שאר הנתונים שנראים בסדר גמור, זאת לא עילה לפסול אותה. אני חושבת שזה יכול להיות בסדר גמור גם אם היא צעירה באופן יחסי, לאור כל הקריטריונים האחרים שנראה שהיא עונה עליהם בצורה מספקת. אז שיהיה לכם ערב טוב ושיהיה בהצלחה. ביי.